הענקת פרס העריכה הטובה ביותר. קבלו את הבימאית והתסריטאית מייסלון חמוד. סיידתי סעדתי, מסע אין חר. שיט. נפלט לי. גבירותיי ורבותיי, ערב טוב. הערבית, שפת אמי וסבתי, אשר דיברו אותה דורי דורות בארץ הזאת, כפי שמחמוד דרוויש אמר, כאן תוסמה פלסטין, סלת תוסמה פלסטין. לוגת א-דאד הייתה ותישאר השפה של האדמה הזאת שמחכה לידיים שאיבדו אותה לפני 70 שנה לחזור ולנטוע בתקווה לעם שבשום פנים ואופן לא יישאר מחוץ לפרם, שום עורך לא יערוך אותו ולא אותנו מחוץ לתמונה, לא ניפול על רצפת העריכה של שום חדר עריכה. יש פה אולי עורכים שבא להם לקחת את העבודה הזאת, ועכשיו הם עומדים לפרס העריכה. הם. המועמדים לפרס העריכה הטובה ביותר. מי לא טוב לך? איתמר גולדווסר, שרוכים. בטח לא טוב לך, אין על מה לדבר. גדי. יש על מה לדבר! אריק להב לייבוביץ', עץ תאנה. מיכל אופנהיים, האופה מברלין. כן? איך היה בספר היום? כן, הייתה כתוב, זה לא ספסורות לאמא. עינת גלאזר זרחין, הנשף. יו. ערה לפיד, גיא נמש, הסוסיתה של הרצל. תקר אליי אתמול לסוכן, רוני. ממש ממש התלהב. והזוכים, הזוכות, הזוכה, מיכל אופנהיים, האופה בברלין. בשבילי. תודה רבה לאופיר על ההזדמנות האדירה הזאת, שנתן לי את ההזדמנות לערוך את הסרט ואת היצירה שלו, ולהתרגש כל פעם מחדש מהתגובות של האנשים. אופיר הוא גם עורך בעצמו, אז כמובן שהייתה לו יד רבה בעריכה, אז הפרס הזה הוא גם בזכותו. תודה רבה למתיאס, הבן זוג שלי, שלא נתן לי לוותר, ושכנע אותי להישאר בתחום ולא לוותר. תודה גם לחיים טבקמן, שהיה יועץ עריכה שלנו ועזר לנו לקראת הסוף. זהו, תודה לכם. ובהצלחה.